שוב אני שמח לראות את כולכם כאן חופשים ביחד איתי את ספסלי בית המדרש, ואנחנו התכנסנו לעוד שבוע להשתעשע ביחד איתכם בדברי תורה. לדאבון לב, השיעור היום הוא לא כל כך משעשע בגלל המצב שרק הולך ומדרדר. זה לא נהיה יותר פשוט, ויותר ויותר חיילים נהרגים, ויותר חיילים מאבדים איברים. יש אנשים שהחיים שלהם לעולם לא יחזרו להיות מה שהיו, גופנית ונפשית. יש במקרה הקל זה איבוד איבר, במקרה יותר מסובך זה איבוד בן משפחה או איבוד השפיות. הלכתי לבקר חולים, ואתה מזועזע לראות את השברים שנשארו מהם, והם עדיין עוד חיים. נורא והיום מה שאנשים עוברים, נורא, ואנחנו צריכים כמובן להיות מצרים על כל הטרגדיה הזו שנכפתה עלינו, ולהפיק לקחים ומסקנות כדי שנדע מה הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו, מה אנחנו מתבקשים לעשות, ואיך נדע להפיק לקחים כדי שזה דברים כאלה לא יחזרו לעתיד. היה איזה חייל אחד, איבד את שתי הרגליים, את שתי הידיים שלו ואת הרגל. שתי ידיים ורגל. והיה שם איזה זמר מזרחי אחד שבא לשמח אותו, אז הוא שר לו, והאור בלי ידיים, בלי רגל, מנסה ככה לשמוח ביחד איתו, עשה ככה, לשמוח ביחד איתו. תבינו, שתי ידיים אין לו, הוא צמא, הוא לא יכול לקחת כוס מים. תבינו כמה שזה קטסטרופה, אני לא ידעתי אם צריך לעשות לו ביקור חולים או ניחום אבלים. הוא צריך להתאבל על הלכאורה, צריך להתאבל על המצב שלו. תראה איזה מצב נורא והיום. וההורים שבורים ביותר. היה שם זוג הורים של אחד מאלה שאיבדו את הגפיים שלהם, ואמר לי, אבא, שלחנו ילד אתלט. אתה יודע מה זה ילד אתלט? הוא היה הכי טוב בספורט בכיתה. ילד אתלט, בן 19. ותראה איזה שבר כלי אנחנו קיבלנו בחזרה מהצבא. וזה נורא והיום לראות את המקרים הקשים האלה, שיותר ויותר חיילים מצטרפים לשורות הנכים של צה"ל. ואתה משתומם לראות את אחרון אף היום ונורא שהיה, היום ונורא. ואם זה היה רק ב-7 באוקטובר עוד הכרשתי, אבל זה כל יום, כל יום, זה לא מפסיק. כנראה שאנחנו לא עושים את מה שצריך, אם היינו עושים מה שהיה צריך, אז תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורנות. אתה רואה שעדיין יש פורנות, אז כנראה שאנחנו שעננים, לא מספקים לשמיים את מה שהיה צריך, כדי שהמלאך המשחית יגידו לו ערף, אין מי שיעצור אותו. אז כשהיה את המגפה עם אהרון הכהן, אז אהרון הכהן אמר לו, משה, לך, קח את המחתה, יש מגפה. אתה רואה כאן שזה מלחמה, זה לא מגפה, זה הרבה יותר גרוע. אבל מה שאנחנו עושים, אנחנו כנראה לא מתחזקים מספיק, אולי אנחנו לא מספקים מספיק תורה, אולי אנחנו לא עושים מספיק תשובה, אולי אנחנו לא בוכים מספיק. אבל אם אתה רואה דבר כזה חרון אף, ואל תגיד, זה לא קרה למשפחה שלי, זה כולנו משפחה אחת, בני איש אחד אנחנו. חז"ל אומרים בקופי במסכת שבת, אחד מבני החבורה מת, כל החבורה תדאג. ובלמיטת שבועות, חז"ל אומרים שכל ישראל ערבים זה לזה. אתה רואה מקרים טרגיים איומים ונוראים, וזה עוד נקרא פצוע קל, אדם שאין לו רגל. מה תגיד על כאלה שהם מורדמים ומונשמים? כאלה שהם פצועים אנוש? כאלה שהם פצועים קשה? אני לא מדבר על ההתמודדות של כל החיים. הוא אמר לי, מי תתחתן איתי? תראה ילד בן 18-19, באמת שואל, מי תתחתן איתו? ואנחנו באמת מבקים ומאחלים לו את הכי טוב שבעולם, כמובן, אבל תשאל את השאלה הזאת, מי התחתן איתו? בלי ידיים, בלי רגל, נכה צהל. אז מה עכשיו הוא יצטרך לקבל להתפשר גם על אחת נכה? זה את כל החיים שלו הוא מסר בשביל המדינה. ומה אלה בכנסת? אז ראש האופוזיציה החליט לומר, אתה יודע מה? אנחנו נעשה ממשלה חלופית, בוא נוריד את נתניהו. אז לא למדנו כלום, לא למדנו כלום. אז למה מיליתם את כל הארץ בסיסמה יחד ננצח? אין יחד, אין יחד. הכל קלישאה, זה סתם שקר, לא באמת אתם מתכוונים לזה. אז מה אתה רואה מכאן?
שכנראה יש איזה משהו בשמיים שרוצים להעיר אותנו, כי אם היינו מספקים מה שהיה צריך לספק, אז לא היו מתים יותר חיילים, וכל יום מותר לפרסום, וכל יום אתה רואה חיילים יותר צעירים מהקודמים. אתה מזדעזע, אתה מזועזע, איך יכול להיות שזה כבר הפסיק להטריד אותנו, מרוב שהתרגלנו כל יום, עוד מתים ועוד מתים, כבר הרגש נהיה מחוספס, כהה, כבר אתה לא מרגיש. בהתחלה שמעת בשבת הראשונה, אני זוכר, יצא מוצאי שבת שמחת תורה, יצא, אז בדקתי, היה לנו טילים פה בירושלים, היה אזעקות, בדקתי בחדשות, אמרו 100 הרוגים, יצא לנו הלב, 100 הרוגים, הלב נשבר, לא האמנו בכלל למספר הזה. עד שזה הגיע ל-1300, ומי בכלל מתרגש מזה היום? מי מתרגש? אתה רואה, מאלה הרוגים, יש כאלה שהמצב שלהם עוד יותר גרוע, לא בטוח מה כבר היה עדיף. היה עדיף שימות, או היה עדיף שיחיה במצב כזה אומלל, שאין לו אפילו יכולת לקחת כוס מים להכניס לפה שלו. זהו, כל החיים ככה. ויש מקומות שהיד נגדעת, או שגודעים אותה כי התנפל עליו כל המבנה, אז גודעים אותה כי אין ברירה, הכל מרוסק, אין מה להציל, אז הוא לא יכול לעשות יד תותבת. אי אפשר. יד תותבת זה כשיש מה להזיז. כשחתכו לו אותו מהכתף, אין מה לעשות עם זה. מה תעשה? ושתי ידיים חתוכות מהכתף ואין לו רגל. ללך, הוא לא יכול. לקחת כוס מים הוא לא יכול. הוא נכה עם אחוזים גבוהים. יש כאלה 100% אחוזי נכות. זה במקרה הקל איבוד איבר. במקרה היותר מורכב, איבוד בית משפחה שלא רוצים להתנחם ההורים. דיברנו על זה שבוע שעבר, וגם היום יש לנו שיעור על הסוגיה, על ניחום אבלים, שההורים לא רוצים להתנחם. הביאו למדינה את הדבר הכי יקר שיש להם. אתה יודע מה זה ילד? עד שהוא גודל, עד שבא בן, עד ששמחת בברית מילה שלו, לא ישנת בלילה, הלכת לחתל אותו, הלכת להחליף לו, היה חולה, לקחת אותו לרופאים. עד שהוא גדל, שלא התחבר עם איזה אנשים, כל מיני אינשי דלה מעלי. הלכת, בסוף אתה שולח אותו לצבא כדי שיציל את המדינה, ובסוף מה הצבא מחזיר לך, ארון? אז נגיד שהחזיר ארון, אבל תלמדו את הלקח, תפיקו לקחים, תפסיקו עם המריבות, זה לא נגמר, זה לא נגמר וזה גם לא ייגמר. אחרי המלחמה יהיה פה יותר כאוס ממה שהיה לפני. הרי זה ברור שזה תגובה צונמי, זה ברור. עכשיו זה השקט לפני הצונמי. הלוואי גם היה שקט, גם זה אין. כל פוליטיקאי מצחצח את החרבות בשביל להכין את המלחמה ליום שאחרי שהוא יידרש לתת תשובות. מה תעשה? אז אחרי זה אתה אומר יחד ננצח? אז על מי אתם עובדים? על מי אתם עובדים? מי צריך אתכם בכלל? מי יודע, מי יודע אם לא נמכרנו אני ועמי? איך יכול להיות דבר כזה בעולם, מחדל כזה, פשיעה, שעד היום אפילו העיתונאות חוץ, ה-BBC וה-CNN וכל העיתונאות חוץ, כולם תמאים על המדינה, איך לא ידעו את הדבר הזה? וכבר התפרסם מחקר שלאחרונה, אתמול או היום בבוקר, התפרסם שהתצפתניות כבר ראו שהולך, ראו אותם עושים תרגילים, הודיעו, והקצינים הבכירים שתקו. אז מה, מישהו לא מחר אותנו? כתוב בפסוק, אם לא השם מחרם, אם לא צורם מחרם והשם הסגירם. זה בפסוק בפרשת האזינו. אתה רואה תופעות שאי אפשר להכיל אותם. אני לא יודע אם אתם מסתובבים בבתי קברות בלוויות, אני לא יודע אם אתם מסתובבים אצל חולים ומנחמים חולים או מנחמים משפחות, תופעות אתה לא מסוגל להכיל אותם. אז אנחנו מאמינים, בני מאמינים, ויודעים שהכל לטובה וחשבונות וגלגולים, אבל עדיין משהו נדרש מאיתנו. אז יש איבוד איבר, יש איבוד בן משפחה, ויש איבוד שפיות. למעלה מ-300 חיילים ביקשו הפניות לקבן. זה קצין בבריאות הנפש. מעל 300 חיילים. ורק השבוע עמותת ערן, ראשי תיבות עזרה ראשונה נפשית, פרסמה נתונים שמאז תחילת המלחמה התקבלו למוקד הסיוע שלה יותר מ-100,000 פניות של אזרחים שמבקשים עזרה נפשית. לא מתמודדים. המדינה פה מכניסה אותך ללחצים. עכשיו, אם לפחות עוד היינו בטוחים שאלה שנמצאים בקודקוד עושים את הכל לטובתנו, עוד היינו יודעים, אתה יודע מה? מה נעשה? זה מלחמה.
אבל עושים הכל לטובתנו, בשעה שאנחנו נמצאים במלחמה, והוא אומר בוא נקים ממשלה אחרת, זה הכל לטובתנו. אני לא בעד זה ולא בעד זה, אלה ואלה נשרפים בבית הדשן. אבל אתה רואה שאנחנו בשעה שאנחנו מדממים, העם מבקד בניו, האדמה, כל דמי אחינו זועקים אלינו מן האדמה, אתם עוד מעיזים לעשות, להגיד עכשיו באמצע המלחמה, בוא נקים ממשלה אחרת כי ביבי נכשל. אתה לא מבין שאתה, מה שאתה עושה, אתה מרפא את הידיים של הלוחמים. כשלוחמים באים ונותנים את הנשמה שלהם, מסכנים את החיים שלהם, הילדים שלהם יכולים להיות יתומים, ההורים שלהם יכולים לשקל אותם, הנשים שלהם יהיו אלמנות, והם קוראים קריאת שמע במסגד, אתה תגנה אותם? ויש איזה רב גינה אותם, איזה דבר זה, אני לא יכול אפילו לדבר, אני לא יכול לדבר, כי אחרי זה התנקמו בי, לא יכול לדבר. מה הם עשו? קראו קריאת שמע? אתה מעיז עוד לגנות אותם? תיכנס אתה לעזה נראה אותך, תיכנס אתה לג'נין נראה אותך. בסך הכל קראו קריאת שמע במסגד במקום לגבות אותם. מה הם אנסו? מוסלמית אנסו? אנסו ערבייה? שחטו תינוקות? קרא קריאת שמע. אז מה קרה? בא בגדיל, לא תיתנו קצת גב ללוחמים שלכם? זה מרתיח את הדם, מרתיח את הדם, אתה לא מסוגל. זה הכי קל לשבת לך באולימפוס שם על גבעת רם ולחלק הוראות. תרד לעם, תראה את האנשים מתמקקים בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים. תראה אותם, את האנשים בני 18 שנתנו את החיים. אתה יושב לך שם עם 200 שומרי ראש מסביב שלך ומכה על הבטן אחרי שאתה יורד למזנון של הכנסת. אתה תבוא תיתן מוסר לחיילים. אתה משתומם, אתה משתומם, וזה 100,000 פניות של עזרה נפשית שכן פנו. כמה לא פנו וצריכים עזרה נפשית? חצי מדינה, חצי מדינה באבל. אין מי שלא מכיר מישהו שלא נפגע, אין מי שלא מכיר. אמר לי, זה אבא אחד, 7 ילדים יש לי, 7 ילדים. 7 ילדים שלו, 7 בנים, כולם בעזה. הוא אומר, אנחנו לא ישנים, לא אני ולא אשתי. אין לנו יום, אין לנו לילה, לא מסוגלים לאכול, לא מסוגלים לשתות, כל דפיקה בדלת מקפיצה אותנו, כל טלפון מקפיץ אותנו, טלפון לא מזוהה, אנחנו מתים מפחד. 7 ילדים. אז במקום שתגבה את הלוחמים שלך, אתה עוד מגנה אותם על קריאת שמע, על זה שנטעו עץ לזכר אחד הלוחמים שנהרג, נטעו עץ בעזה, צהל מוקיע את זה. למה אתם מוקיעים את זה? מה הוא עשה בסך הכל? נטע עץ בעזה. על הצד שהעזתיים יחזרו, נהנו, נטעו להם עץ. מה אתה רוצה? מה עשו שם? מה עשו? דברים כה מקוממים שהפה לא יכול לתאר והשכל לא מסוגל לשער. לא מסוגלים להכיל את המצב הזה, לא מסוגלים. אז עכשיו כמדריכים ואנשי רוח ורבנים, הם באים ומדפקים על דלתנו ומבקשים תשובות, מבקשים תשובות. אני יכול להבין את זה, לא תמיד התשובות מספקות אותם. תגיד לו גלגול, לא גלגול, שזה עיקר התשובה של כל המציאות של הבן אדם. בפרט עם האמונה שלו רעועה. אז גלגול, גלגול, בסדר, גלגול. אבל למה הבן שלי? אז תסביר לו, גלגול קודם, בסדר, זה לא מספק אותו, זה לא משהו שהוא מסוגל להקל עכשיו. הוא רוצה משהו אחר, משהו יותר קרוב אל הלב. מי שנכנס לשואה עם קצת ספקות באמונה, כבר יצא כופר. ראה כל כך הרבה ניסים, ראה כל כך הרבה טרגדיות, יצא כופר. למה לא תסתכל על הניסים שראית? לא. כשהוא נכנס עם ספקות, הוא כבר יצא כופר. אף פעם לא הבנתי את הגמרא בחגיגה בדף י' ארבעה נכנסו לפרדס, בן עזאי, בן זומאי, אלישע, בן אבויה, רבי עקיבא. כתוב אצל רבי עקיבא, הוא נכנס בשלום ויצא בשלום. לא הבנתי מה זה עריכות לשון הזאת. בשלמה יצא בשלום. למה הוא נכנס ללא הערי? עלה למעלה לפרדס של עולם היצירה. בדרך יש קליפות, כמו שלימדתי אתכם את זה מעץ חיים דף קופי י' ב', שהעולם הזה נמצא בבטן הנחש. ומעלינו יש קליפות, זה הקליפות של החושך הנורא שעובר אותו המת, הנפטר בשלושה ימים ראשונים. אז בשלמה יצא בשלום. למה? נכנס לקלי, נכנס לקליפות, נכנס למקום התופת, יצא בשלום. אבל נכנס בשלום? בשביל מה עריכות לשון הזאת? אלא מה? כל הטעם שהוא יצא בשלום זה כי הוא נכנס בשלום. בגלל שהוא נכנס בשלום, היינו, הוא היה שלם עם הקדוש ברוך הוא. לא היה לו ספקות באמונה כהוא זה.
הוא היה צדיק שלא היה שום כתרוג עליו. אז בגלל שהוא נכנס בשלום, אז היה לו את הזכות לצאת בשלום. האחרים לא נכנסו בשלום. אחר מה היא? ספרי מינים היו נושרים מחיקו בשעה שהיה עומד מבית המדרש, וזמר יווני לא פסיק מפומה. ככה חז"ל אומרים. אז כשהוא נכנס כבר, הוא כבר לא היה 100%. כבר היה איך לקטרג, איך להוציא אותו מהדת. ובסוף התפקר והפך להיות חילוני. עד שחזל שינו את השם שלו, אותה פרוצה אמרה, שמע מן האחר הוא, והפך להיות חילוני. מי שנכנס בשלום, אז הוא יכול אולי לצאת בשלום, אבל מי שכבר נכנס לו בשלום, אז כבר המצב שלו על הפנים. הרבה נכנסו לשואה לא בשלום, אז יצאו לו בשלום. ואלה שנכנסו בשלום, יצאו בשלום, אבל ריבון העולמים, אלה ראו מסרפות, אלה ראו שואה מול הפרצוף שלהם, וראו ניסים, וגם אלה ראו ניסים. למה אלה יצאו כופרים ואלה יצאו מאמינים? איך יכול להיות? למה? כי אלה נכנסו בשלום ואלה לא נכנסו בשלום. אז איך שנכנסת, אתה גם תצא. זה רק מעצים. הניסיונות בחיים מעצימים, מגדילים את מה שיש בפנים בקטן. יש בפנים בקטן כפירה, זה יעצים את הכפירה הניסיונות. יש בפנים, אין בפנים כפירה, זה יעצים את האמונה. ככה זה עובד. אבל אנחנו חלילה לא שופטים אף אחד. כי מאוד קשה לקבל את העובדה, לאבד ילד, זה הדבר בר מינן שלא נדע אף פעם. דף עמוד ב' מסכת ברכות חז"ל אומרים שמה, כל הלומד תורה ועושה גמילות חסדים וקובר את בניו, הרי זה מזבח כפרה. זאת אומרת, אין לך כפרה יותר גדולה מזו. אף אחד לא יכול לסבול את הדבר הזה. שישתנו עליו מעשה בראשית, כי דור הולך ודור בא, ובמקום שאבא ייקח את הבן שלו לחופה, הוא לוקח אותו לבית קברות בהר הרצל. אתה יודע איזה טרגדיה זו? ואתה יכול להגיד, בסדר, זה יעבור לו. אנשים לא מרפים. מי לנו יותר גדול מרבי שמעון אגסי? היה יותר גדול מרבי שמעון אגסי? היה מקובל לפני 100 שנה בעוד בגדד, עשה עלייה לארץ ישראל. כתב ספר נקרא בני אהרון על שער הגלגולים. 9 שנים הוא עובד על הספר הזה. חורץ, שוזר, מקשה, מטרץ, מפלפל בכל 8 שערים של המערכו. משהו פלא הספר הזה. איך נולד הספר הזה? היה לו ילד, קראו לו אהרון, והיה צריך להינשא. וביום הכלולות שלו, אהרון קיבל התקף לב ומת. והוא סרב להתנחם עליו. לא יכל להתנחם על אהרון הזה. והוא כותב בהקדמה, ובמקום שנעשה לו 7 ברכות, עשינו לו 7. במקום 7 ברכות. בשבוע של 7 ברכות, הוא אומר, שהיה צריך להתהפך עלינו לססון ולשמחה, אכלנו ראש ולענה, ובאותו שבוע ישבנו עליו 7. ועוד לפני זה מת לו עוד ילד, מאיר. היה רבי מאיר אגסי ורבי אהרון אגסי, 2 הילדים שלו, 2 מתו. כשמת רבי אהרון זה שבר אותו לחלוטין, והוא כמעט לא יצא מדעתו, לא הצליח להתנחם. בא אליו הבן איש חי, ניחם אותו, שום דבר. בא אליו רבי עבדאללה סומך, ניחם אותו, שום דבר. אף אחד לא הצליח לנחם אותו. עד שהוא יצא מדעתו, לא היה מגיע לבית מדרש. אני מדבר איתך על אחד שנכנס בשלום, אחד שאין לו ספקות באמונה. מה אני מנסה להגיד? שאפילו גדולים בקושי מצליחים לעמוד בזה. כל שכן קטנים, כל שכן עזובים אשר בקיר. לא הצליח להתנחם. עד שהחברותה שלו, רבי יהודה פתיה, ראה כך, אמר אין ברירה. אין ברירה, חייב איזה כוח בלתי קונבנציונלי. מה עשה רבי יהודה פתיה? לקח אותו לבית כנסת הגדול של בגדד, ופרס שמה סדין לבן, ואמר שמות וייחודים, והוריד את 2 הנשמות של הילדים שלו, אהרון ומאיר, הוריד אותם על הסדין הלבן, והוא ראה כמו דמויות של צל. ואז הוא התחיל לדבר, אמר לו רבי יהודה פתיה, הילדים שלך פה, תדבר איתם. תשאל אותם, מה שרואים משם לא רואים מכאן. תשאל אותם למה הם מתו צעירים. תשאל אותם אם טוב להם שם למעלה. ואז הוא התחיל לבכות, רבי שמעון אגסי, ולא האמין שהילדים שלו שם. ושאל אותם, מה קרה? למה הלכתם כאלה צעירים? אמרו לו שאנחנו גלגולים של נדב ואביהו, הבנים של אהרון הכהן. ולכן נשאר לנו עוד למרק את החטא שהבאנו אש זרה, או מה שזה לא יהיה בגמרא במסכת סנהדרין.
יש שם שישה תירוצים, מה היה החטא של נדב ואביהו. ועכשיו תיקנו את זה, ברגע שסיימנו לתקן, עלינו למעלה לגן עדן עליון, מי יכול לשער איפה אנחנו נמצאים, מי יכול לתאר. זה, ולכן לפי הסיפור הזה, צריך לגרוס בני אהרון, עם צרי תחת הבית ולא חריק בני אהרון. בני אהרון. למה? כי הם היו גלגולים של הבנים של אהרון הכהן. ואולי אפשר את שתיהם. בני אהרון זה על הבן, בני אהרון זה על הגלגולים שהם היו בניו של אהרון הכהן. אבל אתה רואה מכאן יסוד שיש דברים שקשה לקבל אותם אפילו לגדולים ועצומים, כמו החכמים המקובלים של בגדד לפני 100 שנה. מה אנחנו נענה היום שהדור חלש? לא מסוגלים, אפילו תענית יום אחד אנשים בקושי מסוגלים לסבול. לא מסוגלים לסבול שום צער, לא יכולים לסבול שום צער. קור, קצת קור. אנשים קופאים לי פה בחוץ. זה קור? בוא אני אעשה לך טיסה לשיקגו, מינוס 30 מעלות עכשיו שמה בשיקגו. אתה יודע מה זה? אדם עושה אשר יצא חוץ מכבודכם, לא מגיע לאדמה, קופה בדרך. אתה יודע מה זה? מישהו הראה לי, הוא לקח מים רותחים מהקומקום, זרק את זה לאוויר, תוך כדי, זה הכל הגליד. מים רותחים, אתה יודע, זה קור, משהו בלתי, אנשים לא מסוגלים היום לסבול. לא מסוגלים לסבול היום, לא קור, לא חום, לא צער, לא רעב, לא... הם אוהבים הכל, comfortable. All life, it's nice. לא אמרתי לכם שהיה לי איזה אחד פעם, אמר לי הרב, נמאס לי מהשידוחים האלה כבר, אני לא יכול לסבול את השידוחים האלה, כמה אני יכול לסבול? אמרתי לו, מה קרה, מה קרה? הוא אומר, די, מציעים לי כל מיני דברים, לא נראה לי. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, איזה דברים מציעים לי בדיעבד של הדיעבד, די, כבר אין לי כוח לצאת לשידוחים. אמרתי לו, כמה זמן אתה בשידוחים? אמר לי, חודשיים. חודשיים. אמרתי לו, אתה צריך לאכול עוד הרבה חצץ, עד שאתה תאריך אותה שהיא תבוא. הרבה חצץ, חביבי. חודשיים. ולמה אנשים רוצים למצוא אותה ביום אחד? אבל התפללתי, אבל הלכתי לכותל. אבל כתרוגים מפה עד אלת יש עליך. נו. אנשים היום אוכל, אין להם כוח לחכות שיתחמם על הגז. מיקרוגל, תוך שתי דקות, הכל, ובכלל לא בריא, והכל, יאללה, כי הם רוצים מהר. היום אישה אומרת, עשיתי כביסה, מה עשית? הלכת לנהר? הלכת לנהר עם הפליה והתחלת עם הבורית? הלכת לנהר? מה עשית? הכנסת על הכפתור הזה והיא גם לא תתלה כביסה. תעביר את זה ישר מימה לתגנה. מהכביסה למייבש. חום אימה בחוץ. חום אימה. איזה חום אימה. בגיהינם יותר חמי אומרת לך. עזוב אותך, חיים פעם אחת. יאללה, כניסה. אנשים לא יכולים לסבול. לא יודעים מה זה סבל היום. אז נשאלתי על הסוגיה הזאת. שאנשים לא יכולים להשתחרר מהמראה השחורה על הבן שלהם שנפטר, נהרג בעזה, מבנה קרס עליו. אתה יודע מה זה מבנה קרס עליו? הוא התרסק. התרסק לגמרי. לא יודעים אם הוא פרפר או לא פרפר. אתה יודע מה זה אמא להודיע לה שהבן של המבנה קרס עליו? זה לא כדור בראש ומת. זה יכול להיות עוד סבל כמה שעות עד שבכלל הביאו אותו. יש זוהר, פרשת בלק, קופצה דקבט, הזוהר כותב שמה שרבי שמעון בר יוחאי פגש איזה תינוק חכם, וראה את התינוק הזה, ואמר, זה, תינוק הזה לא יאריך ימים, צריך למות בקרוב, זה נשמה גבוהה ירדה לעולם הזה רק לצורך איזה תיקון, ואוטוטו היא הולכת. וצפה רבי שמעון שהוא צריך למות בקרוב, אמר, מסכנה אמא שלו שתסבול את הצער הזה, אומר הזוהר, התפלל רבי שמעון על אמא שלו שתמות ורק אחר כך הוא ימות. וככה היה, מתה היא ורק אחר כך הוא מת כדי שלא תראה בצער. וזה ראיה גדולה לשיעור שבוע שעבר שאפשר להתפלל על בן אדם שימות אפילו מצער. נו, מה תעשה? אז עכשיו, מי שלא מצליח להשתחרר מהאבל, לא מצליח. האם מותר לשקר לו ולהגיד לו שהבן החייל שנהרג בא בחלום ואמר תגידו לאמא שאני בגן עדן עליון טוב לי, כיף לי, נעים לי, משתכשכים פה במים, אוכלים, שותים, מעשנים, טוב, החיים טובים פה, וכל פעם שאמא מתאבלת עליי ומורידה דמעות או אבא
מוציאים אותי מהתענוגים שמה ואני סובל בגללם, שהם לא יודעים לקבל את הדין. האם מותר לעשות כזה דבר, לשקר? בדרך כלל הרוגי מלכות לא באים בחלומות. למה? הם ישר עולים גן עדן עליון. בלי דינים, בלי משפטים, בלי נער דינור, בלי שלושה ימי חושך, בלי כלום. אלה הרוגי מלכות. אז בדרך כלל הם לא באים בחלומות. חיילים לא אמורים לבוא בחלומות. אם הוא בא לאיזה צורך, כנראה שיש איזה צורך גדול. אבל בדרך כלל הם לא אמורים לבוא בחלום. אז עכשיו אין ברירה, האמא ואבא מענים להתנחם, ובפרט שהילד לא מת בכדור בראש וגמרנו. התרסק עליו מבנה בעזה, מהפיצוץ. אז עכשיו האם מותר לשקר להורים ולהגיד להם, תשמעו, מותר, הילד הזה בא בחלום, אמר תפסיקו להתאבל עליו, הוא סובל בגללכם. אם אני יכולתי, אני הייתי לוקח את שתי ההורים האלה לבית כנסת, פורס סדין לבן, מוריד את הנשמה שלו ונותן להם לדבר. אבל אני לא יכול לעשות את זה. עדיין. השאלה, אין לנו עכשיו מישהו שיוריד את הנשמות האלה. אנחנו לא מכירים כאלה דברים בדור. יש כאלה שמכריזים על עצמם ניסים ונפלאות. והגבאים שלהם מרססים שהרבי ניסים ונפלאות עשה. ותיזהרו מאלה, כמו תברחו מהם כמו בורח מהאש. כל הרבנים האלה שיש להם יחצנים, תברחו מהרבנים האלה. זה הכל שקר גס. אתה רוצה לדעת מי זה רבי? שמע שיעור תורה שלו. קרא ספר הלכה שלו. בוא נראה מה הוא שווה. בוא נרשמה שיעור תורה שלו, חילוקים בחושן משפט, באבן העזר, באור החיים, דקויות, צברות, רעיונות, מהלכים, בוא נשמע מה הוא שווה. לא? סגולה. הסגולה, זה הכל היום נהיה סגולה, והייתם ים סגולה. הרב הלך לבקר, עושים עליו סרטון. הלך להשתין, עושים עליו סרטון. הלך ל... עושים עליו סרטון. ועשו ממנו, לא רק ממנו, הרבה כאלה שעושים מעצמם כאלה. אתה יודע, אני נזדעזעתי עד שלא קלטתי את הרעיון הזה, שהם כותבים לעצמם את הכותרות, מה יכתבו עליהם במודעות. הגאון הגדול, חד בדר, הוא כותב את זה על עצמו ימימון אלמה. אתה מבין מה זה? זה לא רק פה, זה גם באמריקה. באמריקה, שאני מכיר את דברים מקרוב מאוד. ואם הייתי יכול, הייתי אומר לכם עוד יותר דברים שהיה יצא לכם יש מהאוזניים, מה הולך פה בדור הזה. רק מה, כבוד אלוהים אסתר דבר, מה זה יעזור? בכל מקרה, אנחנו עדיין לא מסוגלים להוריד את הנשמות של הגדולים האלה בצורה הזאת. אז האם מותר לשקר? בקיצור, האם אפשר לשקר, להגיד כן, הוא בא בחלום. מה אתם אומרים, מותר או אסור? מותר? ככה פסקת בתוך שנייה? אז בשביל מה אני עושה שיעורים אם מותר? רבותיי, בואו נפתח צ'יק-צ'אק, welcome aboard. שמח לקבל אתכם לשיעור שלנו. היום אנחנו הולכים לעשות אחת הסוגיות המעניינות, המרתקות של מתקשה קישוי על המת. קודם כל, חזל אומרים במסכת מועד קטן בדף כף זין עמוד ב', כל המתקשה על מתו יותר מדי על מת אחר הוא בוכה. חזל אומרים שאסור להתקשה על המת יותר מדי, חייב לקבל גזירת שמיים. מעשה באישה בשכונה של רב אונה, שהיה לה שבע בנים, והייתה בוכה על המת, על בן אחד שמת לה. ואמר לה רב אונה, תיזהרי, תפסיקי כבר. נגמר, די. שלושה ימים לבכי, שבעה להספד, 30 לתספורת. אמר הקדוש ברוך הוא, יותר מכאן אין אתם מרחמים עליו יותר ממני. ולא רצתה להתנחם. אמר לה, אם לא תפסיקי לבכות, את הבן הבא שלך, תכיני לו את המזוודה כי הוא ימות. אומרת הגמרא, מת הילד הבא שלה. בא אליה עוד הפעם, ראתה שאם לא מפסיקה לבכות, אמר לה, אם לא, ימות הבן הבא שלך. אומרת הגמרא, תנה, ככה הייתה עקשנית עד שמתו לה שבע בנים. שבע בנים והמשיכה לבכות. אמר לה רב אונה, תכיני את המזוודה לעצמך כי יהיו נקסט. אומרת הגמרא, ובסוף מתה גם היא. כותב רשי שמה, על מועד קטן אבל זה בעין יעקב, הבוחר להימשך אחרי צערו, מוסיפים לו צער אחר. מה הקדוש ברוך הוא לא רחום וחנון? מה אנחנו מבינים בכלל את החיים האלה? אנחנו יודעים מה טוב מה רע? אין לנו מושגים בכלל. ריטב"א כותב שם, אם יתאבל יתר על המידה נראה כמתאונן על הדיין וקורא תיגר, ולפיכך פנקסו נפתח שוב ומדקדקים איתו. לכאורה קשה מיעקב אבינו שהתאבל 22 שנה על הבן שלו יעקב, איך הוא לא פחד שעוד ילד ימות ועוד ילד ימות עד שיקבור את כל 12 שבטים? אה?
אז אני תירצתי במרכבות ארגמן על התורה שגזרה על, על, על המת שהשתכח מן הלב אחרי שנה. ככה חזל אומרים, זה גזרה. זה משהו שמעיקר הדין, כל פסח, תראה פסח קודם הוא היה איתנו אצל סבתא, פורים קודם הלכנו, שמחנו ביחד במסעדה הזאת, כל שנה הראשונה הוא, עושים פלשבק עם מה היה איתו, אבל אחרי שנה נשתכח המת מן הלב, אבל יעקב אבינו לא השתכח לו מהלב, מה הוא יעשה? למה? כי יוסף לא מת, הוא היה חי במצרים, הוא לא ידע שהוא חי במצרים, ולכן כל מה שאמרו מי שבוכה על מת אחר הוא בוכה, זה רק אם הוא מגרה בעצמו את היצר הרע ומוסיף על עצמו צער, כמו שרשי כותב, בוחר להימשך אחרי צערו, אבל יעקב אבינו בעל כוחו, הוא לא שכח אותו, כי הוא עדיין היה חי, ולכן יעקב אבינו לא מת, לא מת, אבל איך הוא לא פחד מזה, הוא סובר שיוסף מת, אז איך יכול להיות שהוא לא פחד מזה שאחד הילדים שלו ימותו? כנראה שאין מה לעשות, זה היה יותר מדי חזק ממנו, הוא לא הצליח לעצור את עצמו. וזוהר לך לך עם זין עמוד ב' כותב משהו שלא הבנתי, הראשון שהצטער על מות בנו בעולם זה תרח אבי אברהם שאיבד את בנו ארן, ככתוב וימות ארן על פני תרח אביו. אז מי הראשון שקבר את הבן שלו בעולם? תרח. איזה בן? את הרן. לא! לא! מי היה הראשון? אדם הראשון. אז מה כותב הזוהר? הראשון זה היה תרח. צריך לומר בהכרח שהזוהר מדבר על מיטה טבעית. הראשון שמת מיטה טבעית בחיי אביו זה היה הרן, בחיי אביו תרח. אבל מי שהוא רוצח באופן יזום זה האדם הראשון, לא על זה הזוהר דיבר. רבותיי, לעצם ההלכה, האם מותר לשקר שלא במסגרת הבדין? סתם דברים באלמה. בא לי להראות עצמי עשיר. הכובע הזה עלה $1,000. מה אתם אומרים? מותר לי או אסור? יש בזה איזה איסור? זה לא עלה $1,000, זה אפילו לא עלה 100. אבל נגיד, אני בא, אני משקר, הייתי ב, אני יודע מה, בהוואי, אל תשאל, איזה סוף שבוע, איזה כיף, איזה זה, והכל שקר, היה בבוחרים, איזה הוואי. אבל מספר לך סיפורים, הייתי בהוואי, קנינו, נסענו, כמה שווה הטבעת? זה יהלום אמיתי. איזה יהלום אמיתי, 2.90 שקל, הוא שם שקל בזה שמסובב, ויצא לו הדבר הזה, אומר לך, כל הדברים האלה, שאנשים לא דוברים אמת, סתם משקרים, למה? או כדי להשוויץ, או כדי להראות את עצמם עשירים, או סתם שלא במסגרת בדין. אני לא מדבר עכשיו על מסגרת בדין, אני מדבר באופן כללי על סתם שקרים שאנשים משקרים אחד לשני. האם יש כאן איזה איסור מהתורה, איסור מדרבנן, או שמה זה סתם הנהגה לא ראויה, לא נכונה, לא כדאי לנהוג כך? מה אתם אומרים, אסור או מותר? אז כמו תמיד אנחנו חוזרים למחלוקת אחרונים פה, אבל כולכם יודעים שיש לנו תרי"ג מצוות. מאיזה גמרא? סוף מכות, הגמרא אומרת יש תרי"ג מצוות, 613 מצוות, כמה עשה כמה לא תעשה, רמח ושסה, יופי, זה מחזל, נגמר. אבל איזה תרי"ג יש לנו? איזה רמח ושסה? אין רשימה, אין רשימה, התורה לא מסרה רשימה. מקובלים אנחנו, איש מפי איש, פה מפה, תלמיד מרב, רב מתלמיד, אב מרבו, עד משה רבנו, שיש תרי"ג, 613, רמח ושסה. אבל איזה רשימה? אין. חז"ל לא הביאו רשימה, וברגע שחז"ל לא מביאים רשימה, אז תדע שעכשיו אתה נכנסת לפלונטר, כי מי שיתחיל להביא לך רשימות זה בדרך כלל דברים כאלה עצומים, זה רבותינו הראשונים, ואף אחד לא יסכים לרשימה של החבר שלו, כי כל אחד יכתוב רשימה אחרת. לכן יש לנו אולי 7-8 רשימות, איזה תרי"ג יש לנו. עברתי על הרשימות האלה, מרבותינו הראשונים יש לנו כמה ספרי מצוות, סמג סמג רבי אליעזר ממית ספר היראים, סמג רבי משה מקוצי, סמג ספר מצוות קטן רבי יצחק מקורביל. אלה השלושה הראשונים שכתבו ספרי מצוות, ספר מצוות גדול, ספר מצוות קטן, ספר היראים. ספר מצוות גדול רבי משה מקוצי, ספר מצוות קטן רבי יצחק מקורביל, ספר היראים זה כמובן רבי אליעזר ממיץ, היה מבעלי התוספות. בספר היראים במצווה רש למדי הוא כותב כך, שקר שאינו מביא לידי רעה לא הזהירה עליו התורה. מה משמע?
לא בטוח, יכול להיות זה לא לאו דאורייטה, אבל אולי מדרבנן. אבל כשהוא בא למנות, הוא בא למנות רק את הלאוי מדאורייטה, הוא לא מתחיל למנות לך תרייג של רבנן. ומדרבנן יש לנו רק 7 מצוות. אין לנו יותר מ7 מצוות. כל מה שיש לנו אחר כך זה תקנות. תקנת הלקוחים, תקנת השוק. מה זה תקנת הלקוחות? שמדבר תורה מאות קונות, לא מאות, שלא יגיד לו נשרפו חתיך בעלייה. תקנת בנים בכרין. תקנת האישה, כתובה, יש הרבה סוברים שכתובה דרבנן, שזה רק תקנה שהיא לא תגיד איני נזונת ואיני עושה. תקנת השווים, שלא יחזיר את ה... שהוא מחזיר את הגזלה, תגיד לו תשמור את זה לעצמך. אלה תקנות. יש גזרות שחזל גזרו. קריאת שמע עד חצות, להרחיק את האדם מן העבירה. דף ד' עמוד ב' ברכות. תחומים, יש הרבה תקנות, יש לך גזרות, תקנות ומצוות. מצוות גמורות, יש לך רק 7 מדי רבנן. כגון מה? קריאת מגילה, הדלקת נר חנוכה, נטילת ידיים עירובים, קידוש היום. אלה המצוות העיקריות שחזל תקנו לנו. פה מונה ספר היראים וכל האחרים שנמנה היום, הם סופרים מהתורה, לא מדי רבנן. ולכן מהתורה הוא כותב, התורה לא הזהירה להרחיק משקר שאינו מביא לידי רעה. אז לכאורה אצלנו בנידון שלנו זה מביא גם לידי טובה, לא רק לידי רעה. אז כבר לפי ספר היראים אין איסור מהתורה לשקר. לפחות את זה יצאנו ראש. רבי משה מקוצי בסמג, קוף זין, כותב שם את הלף של מדבר שקר תרחק, והוא כותב שזה בכלל התרייג, ואז אתה רואה שהוא חולק עליו. הוא אומר מדבר שקר תרחק, והוא מביא דוגמאות, אבל כל הדוגמאות שהוא מביא זה בבית דין. זה דווקא בבית דין שאתה תחת שבועה, אתה צריך לומר את האמת על סחירות, על קנייה, על מקח, על ממקר, כל זה זה להביא מהתורה. לא תשקר של 10 הדיברות, זה לא תשקר, זה בבית דין. לא תשקר שאסור לך להגיד שהיית בהוואי ובאמת היית בבוחרים, לא זה. אלא הכוונה דווקא בבית דין. והוא מוסיף ומותר לשנות בדבר השלום ולערב דעתו עם הבריות. יפה מאוד. אז הוא גם מוסיף הסתייגות שכל מה שאמרתי אסור זה בבית דין. אבל לפעמים יש היתרים ומצווה לשנות בדבר השלום. איזה מצווה לשנות בדבר השלום? תנו לי דוגמה הכי קלאסית שחזל מזכירים במסכת יבמות סמכי. למה זה תשחק עשרה? למה זה צחק עשרה? תבוא, אתה רוצה לעשות שלום בית, אהרון הכהן, ויבקו אותו כל בית ישראל. אצל משה רבנו, ויבקו אותו בני ישראל. מה זה, למה את אהרון בחו בית ואת בני ישראל בני? למה? כי משה לימד אותם תורה. אז כל הבנים יודעים מה הם הפסידו. אבל אצל אהרון לא רק הבנים בחו, גם הבנות בית, בית יעקב לכו ונלכה אלה הבנות. ובפטירה של אהרון יצאו 300 כהנים חלוצי כתף ששמם אהרון, שהם ילדים שנולדו מהשלום בית שעשה אהרון הכהן וקראו לילד על שמו. כמעט גירושים היה. ואהרון הביא שלום בין איש לאשתו. איך אפשר להביא שלום בין איש לאשתו? הולך לבעל, מדבר עליו לבד. אומר, תשמע, סקנה, אז לא יודעת לבשל, אז מה אתה תעשה? עזב! אשתי, אתה יודע איך מבשלת? ואשתו דווקא שפית נאמבר 1. אבל הוא משקר, אתה יודע. אין, זאת איש, תלך כפרה על אמא שלי! אלף עזאזל תלך! לא סובל אותה כבר! לא אמרתי לכם, איזה אחד בא לחבר שלו, אמר לו, מה שלום אשתך שתחיה? אמר לו, אשתך שתחיה. אתה מבין? יש כאלה! קיבל את הסיבוב! לא, היא דווקא היא אמרה לי שהיא אוהבת אותך, היא דווקא אתה נראה יותר טוב עם השנים, קצת קרס, קצת זקן, קצת זה, אבל נראה יותר טוב משביח. זה מה שהיא אמרה? כן, אני דווקא מתאמן. יפה מאוד. טוב, הולך אליה, הוא אמר, אמא שלך תלך כפרה, שאת תלכי, אמא שלך תלך כפרה עלייך. טוב שאני לא עושה שלום בית, למה היה בלגן עכשיו. אמא שלך תלך כפרה עליי, את יודעת איך הוא אוהב אותך יותר מאמא שלך. אומר, איזה בשלנית את, תגידי לי איך את עושה את המטבוחה. יתכן מתקרב אליה ואומרת, כן, ככה אני חותכת קודם כל, שורפת את העגבניות, אני לא לוקחת מקופצת שימורים כמו העצלניות האלה, אני שורפת את העגבניות ואז אני שורפת את הפלפלים
שיהיה after taste burn. ואז, וככה הוא מקרב ביניהם, 300 כהנים, ככה הוא קירב אותם. אבל אסור לשקר, מותר לשקר. למה זה צחק השרה? לאמור, אנוכי זקנתי, והיא אמרה, אדוני זקן, פולט ותוכן ולא פולט. וגמרא אומרת בסמך, היא מותר מפני השלום. או לערב דעתו עם הבריות, זה בי"ז בכתובות, שחזל אומרים, קל הנאה וחסודה. ואם היא מכוערת? ואם היא מכוערת, מה אתה אומר קל הנאה וחסודה? משקפיים נשברות, כל מי שמסתכל עליה. מה תעשה? אה? אין לה לא גוף ולא דמות הגוף, מרפסות לא חוקיות, בנייה לא חוקית, גילוחים. מה תעשה? אה? מותר לשנות מפני השלום. אז אתה יכול לשנות. כאן הנאה וחסודה. אמרתי לכם את זה הרבה פעמים. יש כאלה מהראשונים שהיו בתימה עצומה. מה? ואם היא לא נאה וחסודה, אז איך אתה משקר? אסור לשקר. אז יש מי שרצה לומר... שאם נגיד יש שתי אירועים, או נגיד הוא היה באירוע שהקלה יפה באמת, באמת אירוע קלה נאה וחסודה, מדינות ישראל יפות תנאה, אלא עניות מנבלתן, סמך וב בנזיר. אז זה באמת היה באיזה מקום, נדרים, סמך וב. בכל מקרה, יכול להגיד קלה של החתונה של אתמול, נאה וחסודה. את החתונה של אתמול הוא יכול להגיד בלב. גם יעקב אבינו לכאורה שיקר, אנוכי יעקב, אסב בכורך. אז הוא הבין שאסף בכורו. זה גם עוד שאלה, איך עשה את זה? יש מי שאומר, החתם סופר אומר, תכוון על השכינה שנקראת קלה, והיא נאה וחסודה. אבל אף פעם לא הבנתי מה זה מנחם אותי. אני באתי לחתונה שלך. מי בכלל יתיר לך להסתכל על הבחורה? מי יתיר לך להסתכל על הקלה? אסור לך להסתכל עליה. אז עכשיו אני בא לחתונה שלך, אתה יודע שאסור לי להסתכל עליה, ואני בא, אני אומר לך קלה נאה וחסודה. אתה אומר, תודה רבה. מה זה, אתה יכול להרגיש טוב שאני משקר? אתה יודע שאני משקר. ואחר כך אתה בא אליי לחתונה שלי מחר, אתה אומר לי, קלה נאה וחסודה. שקר גמור, אני יודע שאתה גם לא הסתכלת. אז איך זה אמור לנחם אותי בדיוק? אלא מאי? על הצד שבאמת אולי הוא ראה, על זה, זה הנחמה קלה נאה וחסודה. פלפול שלם על כל הסוגיה, להלכה מותר לשקר. מפני השלום, או מפני להשיא חן קלה על בעלה. רבי יצחק מקורביל סמק, רש חבזיין, הוא כותב, אסור לשקר דווקא בבדין. אז עכשיו, אם האיסור הוא דווקא בבדין, כאן אנחנו לא בבדין, מותר לשקר להורים האלה ולהגיד להם, תשמעו, הבן בא בחלום, מבקש תפסיקו להתאבל עליו. פתחתי רמב״ם שלוש מקומות, ספר המצוות, מורה נבוכים ויד החזקה. בכל שלושת המקומות האלה הרמב״ם מביא דווקא איסור שקר, זה בבית דין. ספר המצוות, אני לא מצאתי אפילו פעם אחת שהוא כותב שאסור לשקר. הוא כותב רק בענייני ממונות ומסגרת בית דין, כגון לא לקחש בפיקדון, לא להישבע על כפירת ממון, לא לשמוע דברי בעל דין חברו שהחבר שלו לא נמצא מולו. הכל זה מסגרת של בית דין. מורה נבוכים, פרק ג' סימן ממתת, הלשון של הרמב״ם, לשון הזהב, זהו היושר אשר ירשו מאברהם יצחק ויעקב, שלא ישנה אדם את דיבורו ולא יחליף תנאו, ושייתן לכל איש חוקו מושלם, בהלוואה, בפיקדון, בשכר שכיר. קיצור, כל הדוגמאות עוד הפעם זה ענייני ממונות, זה לא סתם סיפורים באלמה. גם בהלכות מכירה פרק י"ח הלכה א', כותב הרמב״ם, אסור לרמות בני אדם במקח וממכר או לגנוב את דעתם. יש כאלה שהיו לוקחים, אני לא יודע אם עושים את זה היום, היום בחשמליות בטח אי אפשר לעשות את זה, לוקחים את המכונית ומזיזים לה את המחוגים, כמה קילומטראז' היא עשתה, זה גזל גמור. שמעתם על הדבר הזה? שמזיזים מחוגים, זה ידוע. חבל שבבני אדם אי אפשר היה לעשות דבר כזה, קילומטראז' שעברו בעבירות. נו, מה תעשה? היום בחדשות אני לא יודע אם אפשר לעשות דבר כזה, אין מחוגים. אבל פעם היה, היית מאפס, יש, מכוניות של קומו ותמותו. איזה מכוניות היה פעם. אלה המכוניות האלה, זה נקרא גזל מי שעושה את זה. אסור לעשות את זה. כל דבר שאתה יודע על המקח שאתה הולך למכור אותו, על הממכר שאתה הולך למכור אותו, אתה צריך להיות איש אמת, להגיד את האמת. תשמע, זה נראה טסלה, אבל באמת זה סוברו מטה. עברנו עליה, עשינו לה שער הגלגולים. גנבו כמה טסלות מגבעת המפטר, הביאו אותם פה לחאן יונס, פחחות, צבע וזה. כמו נשים, אותו דבר. אותו דבר. במיאמי אתה יכול לראות בחורה בת 20 והיא באמת בת 90. פחחות, צבע, מתיחות, הכל. נראה פלא פלאות, הרימו לה את האפיים שהיא לא תיראה כבר סקנה. מתחו אותה, שברו אותה, עשו אותה, כולה פלסטיק. עומדת מול התנור, נמסה. מול התנור. עושה אפצ'י, הכל בקוקו, כל הזה שלה. זהו.
אסור לרמות בני אדם במקח וממכר, אסור לגנוב את דעתם. אחד עובד כוכבים, אחד ישראל, שווים בדבר זה. אסור לך לרמות גם גוי. מה אכפת לי גוי? אני ארמה אותו. מה אכפת לי גנב? בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. אז אני ארמה אותו. גם זה אסור. אסור אפילו לגנוב דעת גוי בשוק, חולין צדיק דלת. אתה רואה גוי שהולך, הוא אומר לך גוד מורנינג, והוא לא מבין עברית, ואתה אומר לו תשרף. זה נקרא איסור דאורייתא, הוא חושב שאתה מברך אותו, וזה גניבת דעת, זה מהתורה. היה יודע שיש בממכרו מום, יודע ללקוח. אפילו לגנוב דעת הבריות אסור. כל זה מה זה דקאי? בדינים של ממונות. ככה הרמב״ם כותב בשלושת המקורות שהזכרתי, ספר המצוות, מורה נבוכים, יד החזקה. אבל מצאתי ביד החזקה בפרק ב' על החוואב שהוא כותב ככה: אסור לאדם להניג עצמו בדברי חלקלקות ופיתוי. בקיצור, אסור להיות פוליטיקאי. כל מיני חלקלקות ופיתוי, ואנחנו נעשה, ואנחנו זה, ואחר כך פתאום אתה רואה, דבר אל הקירות, תפוס את הלמפה, איפה הוא נעלם. כל מיני, והוא יודע שהוא לא יעשה, זה לא שהוא התכוון באמת לעשות, והוא נבחר ונבצר ממנו. לא, הוא מראש יודע שהוא מספר סיפורים כדי לקנות לעצמו קולות. ולא יהיה אחד בפה ואחד בלב. בן אדם ייזהר שלא יגיד, אי, התגעגענו אליך. ובלב, ברוך השם, לא ראינו אותך שנתיים. לא כזה. לא יהיה מסרב בחברות, תבוא תאכל אצלי. בוא אני, ואתה יודע שהוא לא ייכנס. אתה יודע שהוא לא ייכנס לאכול. בוא אני רוצה ל... אשתי תכין על האש, בוא נעשה. ואתה יודע שלא. בכוונה אתה עושה כדי שהוא יחזיק לך טובה. או נגמר החבית של היין, חזל מביאים דוגמה, ואתה אומר, בשבילך אני פותח עכשיו חבית חדשה. ואתה שקרן, זה לא בשבילו. זה כי נגמר החביות של היין, אז אתה פותח עכשיו חבית יין חדשה. כל הדברים האלה זה שקר, כותב הרמב״ם, וחייב שיהיה תוכו כברו, והעניין שבפה הוא הדבר שבלב. כאן משמע שזה לא במסגרת הבדין. אז גם אם נאמר שהרמב״ם סובר שזה מדרבנן, כי בספר המצוות הוא לא מביא את זה, וספר המצוות זה רק מצוות מדאורייתא, אבל יכול להיות שהרמב״ם סובר שיש כאן איזה איסור מדרבנן. האורח הבא שלנו, רבותיי, רבי יונה מגירונדי, חי בגירונה וברצלונה, איפה זה? ספרד. לפני 800 שנה, במאה ה-13, היה בן דודו ומחותנו של הרמב"ן, העמיד תלמידים הרבה, הרשב"א הראה, והוא כתב פירושים על מסכתות, בפרט הפירוש של רבנו יונה על מסכת אבות, מתוק במיוחד. המפורסם שבספרים שלו זה עליות דרבנו יונה. כל ישיבה שלומדים בבא בתרא מביאים את הספר הזה, עליות דרבנו יונה. למה קראו לספר עליות? אחרי שהוא עושה את כל הפלפול, העולה מזה. אז הוא עושה סיכום, העולה מזה, קראו לספר עליות דרבנו יונה. יש לו דרשות על התורה, על משלי, ספרי הלכה, מוסר. הכי מפורסם מהספרי מוסר שלו זה שערי תשובה. פסילת ישרים זה של הרמח"ל. שערי תשובה, חלק ג' של שערי תשובה, זה כמו ספר מצוות, הוא הולך ומונה את כל המצוות לשיטתו. ושמה באות קפ"א, לא הבנתי מה הוא כותב, אולי תעזרו לי. המשקר בסיפור דברים אשר שמע, הוא מחליף מקצתם, ואין לו תועלת בשקריו, ולא הפסד לזולתו. סתם מספר לך שקרים. ופעמים בודה מליבו סיפורים, גדול עונשו, באהבת השקר לבלי תועלת. ואמר עליו שלמה, יפיח כזבים עד שקר, פירושו, אם תראה אדם אשר יפיח כזבים בשיחתו, מספר לך סיפורים, תדע כי המידה הזאת תביא אותו להעיד שקר באחיו ולענות אותו שרה. משמע שכל האיסור לשקר זה רק שמה הוא ישקר בבדין. המידה הזאת עצמה תביא אותו לשקר, להעיד שקר באחיו ולענות בו שרה. אז לא הבנתי, רגע, אז זה אסור או מותר לשקר שלו בבדין? מה הוא כותב פה? הוא כותב, זה מידה קשה, יענש עליה מי שמסתפר שקרים, והמידה הזאת תביא אותו לדאורייתא. רגע, אז לשיטתך, טוב, המידה הזאת תביא אותו לדאורייתא, דאורייתא אנחנו מסכימים. אבל השקר סתם, זה אסור או מותר? אם זה מותר, מה הוא כותב שיענשו על זה? איך יכול להיות עונש אם זה משהו שמותר? אלא מה, אולי צריך להגיד שהוא סובר שזה מדרבנן, והפחד שזה יביא אותו לדאורייתא בבית דין.
אז חיפשתי לו מקום יותר ברור. דבר שהוא בלורי, הוא לא ברור, תחפשו לו מקבילים בספרים האחרים של אותו מחבר שאתה לא מבין. שוב מצאתי לו פירוש של מסכת אבות פרק א' משנה י' ח'. אמרו חז"ל אפילו סיפרו דברים בעלמא אין לו לאדם לשקר כי הוא עובדא דברי דרב אמו דרב שאמו הייתה עושה הכל הפוך. יש גמרא מקסימה מסכת יבמות. הגמרא אומרת רב הייתה לו אישה מאוד מאוד קשה. כל מה שהוא היה מבקש הייתה עושה הפוך. היה אומר תגיד לאמא שלך תכין לי קפה הייתה מכינה לו תה. תגיד לאמא שלך תכין לי מקרונים הייתה מכינה לו אורז. תגיד לאמא שלך, אני רוצה היום לא לאכול חלבי, הייתה מכינה לו בשרי. ככה, אישה קשה, וואה. קשה מאוד. אמר, מה אני אעשה עד מתי אני אסבול ממנה? הילד באיזשהו שלב התחיל להבין מה קורה בבית. ילדים הרבה יותר חכמים ממה שאנחנו חושבים. קולטים דקויות. תדבר ברמזים עם אשתך, הם כבר הבינו את הכל עוד לפני אשתך. הכל הם קולטים, האנטנה שלהם קולטת את התדרים הכי דקים בבית. צריך לעשות שיעורים על שלום, על חינוך ילדים, למה אתם לא תאמינו כמה השפעה יש לנו על ילדים ברמיזות, כל שכן באמירות, כל שכן בצעקות, כל שכן בגיערות, כל שכן במכות. השפעות גדולות. אז הילד החליט לעשות לאבא נחת רוח. אז אבא אמר, תגיד לאמא שלך שתעשה לי קפה. הלך הילד, אמר, אמא, אבא מבקש תה. עשתה לו קפה. הביא את זה. אמר, וואי, מה קרה אמא שלך? חזרה בתשובה. איזה יופי. וככה אומרת הגמרא, כל יום מה שהיה מבקש, היה מקבל. עד ששאל את הילד הזה, בונה. תגיד לי, אתה אומר לאמא שלך, ההפך מה שאני מבקש? אמר לו, וואלה אבא, כן, את האמת, אבל מה זה משנה, קיבלת. צעק עליו רב ואמר, לימדו לשונם דבר שקר. אתה מלמד את הלשון שלך, מרגיל את עצמך לדבר שקרים. רבנו ינא כותב שמתוך שקרים שלו בבית דין, אתה תבוא לשקרים של בית דין. ואני לא מבין למה הוא הרחיק להביא פסוק מירמיה, היה מביא פסוק מהתורה, מדבר שקר תרחק. אלא מדבר שקר תרחק לא מלמד את הלשון לדבר שקר. מה מלמד? שזה כל יום. אז הוא אמר, לימדו לשונה מדבר שקר, אתה מלמד את הלשון שלך כבר, אתה לא תתרגש משקרים. יש אנשים, מעולם לא ישקר לך. יגיד את האמת, גם אם זה יעלה לו בממונו וכספו. ויש אנשים לא מפסיקים לשקר. ואת הכל, הם גם יודעים להסביר את השקרים שלהם. זה מפני השלום, זה לצורך, זה להסיכן, זה בשביל זה, זה לצורך זה. הוא כולו שקרן, אחד גדול נהלך, לא מפסיק לשקר אותך. זה כדי לתת לו להרגיש טוב, זה כדי לעשות ככה, זה בסה. יש לפעמים זה בסה. אתה רואה בן אדם שגדול, בסדר? יותר גדל. הוא בא אליו ואומר לו, רזית. מה, זה אמור לתת לו להרגיש טוב עם עצמו? שהוא רזה? הרי אתה יודע והוא יודע וכולם יודעים שזה לא. אז בשביל מה אתה הכנסת לו את הסכין? זה בכלל, אם מישהו יודע דבר כזה והוא מכניס לו סכינים, זה לאו דאורייתא של לא תנו יש את חברו, תיזהרו בהונאת דברים. יותר גדולה הונאת דברים מהונאת ממון. ממון ניתן לישבה, דברים לא ניתן לישבה. איך אתה תחזיר לו את הצער שציירת אותו? כל שכן בעל עם אשתו יותר גרוע מהכל. רש כף חט בחושן משפט, כותב מרן שמה בשולחן ערוך, ייזהר בהונאת אשתו. לפעמים רבים, לפעמים הלב גס בה. אתה יכול להפיל ברגע אחד, אתה עובר לב עם דאורייתא שאתה מצייר אותה. אז צריך להיזהר. אז כותב שם רבנו יונה, אין לו לאדם לשקר כי הוא עובדא דברי. לימדו לשונה מדבר שקר, הוא לימד את הלשון שלו כי כל יום הוא היה משקר. כי אדם המרגיל לשונו לדבר שקר, בדבר שאין בו הפסד ותועלת, גם יבוא לדבר שקרים והרגל שולט עליו וידבר שקרים בבית דין. מכאן אתה לומד שיש איסור לשיטת רבנו יונה מדי רבנן, אבל הוא מפחד שהאיסור הזה עוד יביא אותו לדאורייתא. בעל החינוך סימה מצוות תף זיים כותב, האומר עשה פלוני או לא עשה. תגיד, אתה יכול לבוא לעזור לי להחליף גלגל? בטח, אני רק מתפלל מנחה ואני בא אליך לבית. אני אבדוק. האומר עשה או לא עשה. תשמע, תפסת אותי אוכל לפני התפילה, אל תגיד את זה לרב, טוב? שלא יכעס עליי. כן, אני לא אגיד לרב. אתה מבטיח? מבטיח. 100%? 1,000,000%. הרב, הוא אכל לפני התפילה. נו מה? האומר עשה או לא עשה? אתה מבטיח הבטחות של קום ועשה או לא תעשה? אף על פי שהוא מכוער,
כותב ספר החינוך, היה מרבותינו הראשונים. ולא יעשו כן אלא פחותי הנפש. אנשים שנפש שלהם זולה, אנשים שלא יודעים להעריך את הכבוד של החבר, יהיה חברך, כבוד חברך חביב עליך כשלך. אינו עובר הלא יחל דברו, הוא לא מחלל את הדברים שלו. למה? כי זה לא בבדין. רק בבדין יש את הבעיה של לא יחל דברו, לא יחלל את הדברים שלו, ועל הכל נאמר מדבר שקר תרחק. לא הבנתי מה כתוב פה. אתה רוצה להסביר לי מה כתוב פה? אז הוא סופר שזה אסור או מותר? איך הוא חתם? הוא לא עובר הלא יחל על דברו, אם הוא מבטיח ומפר את ההבטחות, אבל שידע על הכל נאמר מדבר שקר תרחק. אז אם אבל מדבר שקר תרחק זה מדאורייתא הפסוק הזה. אז אם זה מדאורייתא, אז מה על הכל נאמר? הבנתם את הקושייה? אין לי זמן להיכנס להסביר את זה, אני אסביר את זה בחטף פתח, בלינק קצר שאני סוגר, אכבר כבר על ה-X, עוד לפני שאני סוגר. הרבה פעמים הסברתי שיש עיקר המצווה ודברים הנלווים למצווה. הבאתי ראיה מאכילת בשר חולין, שבשר חולין זה לא מצווה, אבל לפי הרמב״ם יש מצווה שהיא נלווית לעיקר המצווה. ולכן המצווה העיקרית של דבר שקר תרחק זה בבדים. אבל דברים הנלווים, התפלים אליה, שהם גם מהתורה, עליהם לא נאמר מדבר שקר תרחק, אבל הם כאילו תת סעיף של מדבר שקר תרחק, ולא עליהם נאמר הפסוק. הפסוק נאמר על בדים. אבל אתה חייב להבין שיש גם דברים הנלווים שגם הם דאורייתא, ולא עליהם הפסוק מדבר, כמו תת סעיפים כאלה. הבאתי על זה עריכות, עשינו על זה פה פעם שיעור, אני לא נכנס. רבי שמעון צמח דורן, איך קראו אותו הרשבץ? הוא נולד בספרד בשנת 1361. לפני כמה שנים 1361? 800 ומשהו. נפטר באלג'יר, כמו רוב גדולי הספרדים הוא היה רופא. לא יודע מה כולם אהבו להיות רופאים. כנראה מקצוע מכניס, גם עם כבוד, גם עם מוח כזה אנליטי שהיה לכל הראשונים, איך לא להיות רופאים? הם ראו את הכל מבשרי חזה אלוה, משהו פלא. והוא בעקבות המאומות האנטישמיות ברח לצפון אפריקה, והתיישב באלג'יר, נפטר הריבש, הוא נהיה רבה של אלג'יר, אחרי הפטירה של הריבש. יש לו ספר זוהר הרקיע, גם זה ספר מצוות. ובזוהר הרקיע, מצווה קופנונטט, הוא מחדש מה שלא מצאנו עד עכשיו בכל הראשונים שהבאנו. עד עכשיו איזה ראשונים הבאנו? סמאג, רבי משה מקוצי. סמאק, רבי יצחק מקורביל. ספר העיראים, לרבי אליעזר ממיץ. רמב״ם בשלושה מקומות, ורבנו יונה בשתי מקומות. לא מצאנו שאחד מהם כתב שיש איסור לעדיה לשקר מחוץ לבנין, וזה מהתורה. לא מצאנו. אבל הוא כותב חידוש הברקה, ובכוונה אני מזכיר מתי הוא חי, שתדע שגם הוא מרבותינו הראשונים, ולכן יש לו כוח לחלוק על כל הראשונים שהיו לפניו או אחריו, כי הוא גם מן דאמר. הוא כותב שיש איסור לשקר גם מחוץ לבדין, וזה לאו דאורייתא. מי שיגיד הכובע הזה שווה $1,000, ויגיד שמה אני עשיתי ניתוח להסרת משקפיים, והוא משקר ובאמת הוא לא עשה את זה, או יספר לו כל מיני סיפורים של שקרים, אני לא מדבר על מקח וממכר, אני לא מדבר על שקרים בשידוחים. שקרים בשידוחים זה עוד בעיה קשה מאוד. מותר בשידוחים להגיד את האמת, זה לא נקרא לשון הרע, אבל גם כאן, בטעם, בגבול, מה שנצרח לשיחה. לא, תשמע, הוא מתפלל במניין? לא רק שהוא לא מתפלל במניין, הוא גנב, הוא נבל, הוא שקרן. בשביל מה התוספות האלה? ויכול להיות שהכל אמת, אבל זה לא נצרח. שאלו אותך אם הוא מתפלל במניין, תגיד לו ונגמר. אבל לא צריך, יש כאלה? מתפלל במניין? בטח הוא מתפלל. מה זה מניין? ותיקין, עוד לפני הנץ, הולך לטבול בקרח, קורא תיקון חצות בדמעות שליש. הוא מחזיק את המניין עמוד התווך, ואחרי החופה אפילו בעשר הוא לא מתעורר. מה קרה? באים להוש, אמר, אבל אמרת, תראה מה האישה הזאת יכולה לעשות לו, תראה מה האישה הזאת עשתה לו. גם אצל נשים, איך היא? רגועה? מה זה רגועה? אני אומר לך, ייפול טיל? מה, נפל פה טיל? אתה רגועה? אחרי החטא.
חתונה הביא לעגבניות שרי במקום עגבניות רגילות, מעלה אותו על טיל. מה איזה רגוער? עצבנית כמו אש, פקעת עצבים. והיא בבוקר והנה זוליה, אבל התחתנתי עם רחל, פתאום אתה רואה זוליה. אסור לשקר בשידוחים, ואתה חייב להגיד את האמת, מה ששאלו אותך. מה ששאלו אותך. ואתה חייב אבל לומר את האמת, אתה לא יכול לשקר. איך המשפחה? זבל! משפחה זבל! לא יודעים לעזור בכלום! לא צריך להגיע עד כדי כך. אפשר להגיד שמה, יש כל מיני תרבויות, זה מהמשפחות הפחות חמות. למה צריך להיסחף? כותב זוהר הרקיע, נראה לי שיש מצוות עשה, ואם מדבר שקר תרחק, והרבה דרשות בו ממסכת שבועות דף למן, ואיך אפשר שלא ייכנס מצווה זו במצווה של התרי"ג. שמעתם מה הוא כותב? שמעתם מה הוא כותב? איך יכול להיות בעולם, כך כותב על רשבץ, שלא נכניס איסור לשקר אפילו שלא מחוץ לבדין בתוך התרי"ג? מה, זה לא יסודות האמונה להיות אנשי אמת? התורה אמת כתיב בה, חותמו של השם אמת, האמת עליו היא מיוסד כל התורה. איך יכול להיות שמותר לשקר ברחוב? ולכן כותב עוד, איך אפשר שלא תהיה לנו מצוות עשה בדיבור האמת? ולכן פשוט לי שיש איסור מהתורה לשקר גם מחוץ למסגרת בית הדין. זה ככה כותב הרשבץ, מצטרף אליו רבי אלעזר האסכרי, אבל הוא כבר לא היה מהראשונים, הוא חי לפני 450 שנה בערך, בשנת 1533 בצפת, משפחה של מגורשי ספרד, נסמך על ידי מערי ברב, היה תלמידו, תלמיד של כל גדולי הדור, רבנו ארי, הרדבז, המרחו, הבית יוסף, כולם, הוא ינק מכולם, הוא כתב את הידיד נפש, הוא קבור ליד רבנו ארי בצד שמאל, אתם יודעים איפה כתור רבי אלעזר האסכרי? זה שכתבת ידיד נפש, כל פעם שאני הולך לרבנו ארי, אני הולך אליו ואני בוכה על הקבר שלו, והוא נפטר בשנת שין סמך, ואני אומר לו, איך אני מקנה בך? איזה גדולים זכית לראות? איזה גדולים, בצל איזה גדולים הסתופפת? אחד היה בית יוסף, היה פוסק הדור. הרדבז היה דיין הדור. הארי היה מקובל הדור. הוא ראה את הרמק. הוא ראה את מערי ברב. הוא הסמיך אותו לרב. כל הגדולים הוא היה בתקופה הזאת. היה עצום ונורא, היה דרשן בחסד משורר. חיבר את הידיד נפש. ויש לי כמה השגות על הגרסאות, וכתבתי אותם בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק ח' סימן ב'. שם יש לי הערות על סדר הסידור, ושם על הידיד נפש כתבתי כמה הערות על הגרסאות. אני מתלבט בהרבה מהגרסאות שיש, וגם הגרסה שעל הקבר שלו ספק יש מה לעיין בה. בכל מקרה, יש לו ספר על הפירושים על הבבלי, על ירושלמי, ספר חרדים, אחי פרסם אותו. ספר חרדים, פרק ד' מצווה חבב, מצוות עשה לדבר אמת, אפילו במילי דאלמה, הולך בדיוק כמו הרשבץ, דלי קבעות דררה דממונה, אפילו אם אין זיקה של ממונו הפסד, זה מצוות עשה דאורייתא דבר רק אמת. שנאמר מדבר שקר תרחק, משמע אפילו ליקה רק דיבור בעלמה, כל דיבור שיהיה תרחק. ואמרו זל, המשקר כאילו עובד עבודה זרה, אבל לשים שלום מותר ומצווה לשקר. אז לשים שלום אנחנו מודים. מה מרן הבית יוסף, מה מרן שולחן ארוך סובר? אז אני לא זוכר כמובן את הארבע חלקים שולחן ארוך. מה אני אעשה? לא זכיתי. אבל מה שכן אני זוכר, זה מצווה ביורה דעה, סימן תף ב', סעיף י' ב'. מי שמת לא מת, והוא לא יודע שמת לא מת, הוא חייב בכל המצוות. ומי שיבוא יגיד לך, אבא שלך נפטר, שותק סיל, מוציא דיבה הוא כסיל. למה אתה אומר לו את זה? טיפש כמוך. בשביל מה אתה אומר לו את זה? עכשיו הוא לא יכול להתפלל שחרית. הוא בא לשחרית עם התפילין, מי שיגיד לו, אבא שלך נפטר, טיפש. אל תספר לו, למה אתה מספר לו? למה? כל זמן שהוא לא יודע שהוא נפטר, הוא חייב בכל המצוות. ייגמר שחרית, תתחילו לדבר. גם אסור להגיד מיד שמת. אם הוא שואל, כותב מרן, אסור לשקר לו. אבל אם הוא לא שואל, אז יהיה מותר, אז אין מה להגיד לו כלום. אין שום עניין לבוא לבשר לבן אדם שמת לא מת. שום עניין. ת,
טיפש מישהו אומר את זה, חזל אומרים הוציא דיבה וכסה. אבל אם הוא מת, חזל אומרים איבו היה בבגדד, עלה לארץ ישראל שההורים שלו היו פה, שאל אמא שלו ואבא שלו מתו, הוא נכנס לבית, ראה את האחים שלו, אמר אמא קיימה, אמא בחיים? אמרו לו אבא קיימה, אבא שלך בחיים? אמר אבא בחיים? אמרו לו אמא שלך בחיים? אז הוא הבין שגם אבא וגם אמא הלכו. ככה עושים. למה? ענת אמריתן, עלה כאמינה משום דיבה, מוציא דיבה וכסיל. כותב מרן, אם הוא שואל עליו, אסור לשקר ולומר שהוא חי. שנאמר מדבר שקר תרחק. משמע ממרן שאסור לדבר שקר גם שלא במסגרת בדין. נכון? כמו הרשבץ וכמו החרדים. לכאורה יש להקצות, כי באבן העזר סימן סמכי כותב שמותר לומר רק על הנאה וחסודה, אפילו היא לא חסודה. משמע שמותר לשקר שלו במסגרת הבדין. איך מיישבים? לצורך. לכלה נאה וחסודה יש צורך. אבל שזה אך ורק לכל מיני עניינים אחרים שאין להם שום תועלת, או שהוא שואל, אסור לשקר. עכשיו אני שואל אתכם, מרן כותב אסור לשקר, מדבר שקר בדרך כלל, תגיד לו אבא שלך נפטר אם הוא שואל. ובכלל אב החסודה מותר להגיד שהנה אב החסודה אפילו אם הוא לא שואל. מה יהיה הדין עם החתן שבאת אמרת לו כלן אב החסודה? בא ושואל אותך, תגיד לי בכלל הסתכלת עליה? הסתכלת עליה? וואלה הסתכלתי עליה. הסתכלת? והיא נראית לך נאה וחסודה הזאתי? מרן אומר שאם הוא שואל אסור לשקר. שמה, היא גדולה ומיוחדת. יש לה שיניים מיוחדות, אני יודע. אני שואל. מרן אומר אסור לשקר אם הוא שואל. צריך להגיד אבא מת. ובשולחן ערוך באבן העזר סמכי מרן כותב אפילו אינה נאה וחסודה צריך להגיד נאה חסודה, אבל אם הוא שואל, אם הוא שואל מה תעשה? שמע, אינה וחסודה. יש מה הראשונים אמרו שצריך להגיד אינה וחסודה. על מי תכוון? בעיניך אינה וחסודה. אני בחיים עם הכל לא הייתי, אבל אינה וחסודה. קושיה, כל אחד והטעם שלו. יש אחד אוהב 90-90-90, ויש אחד אוהב 220. כל אחד מה שהוא אוהב. אבל ברעיון הכללי שיש צורך, חזל התירו לשקר, הרי היה מאיש ואשתו, מפני השלום, ומכלה נאה וחסודה, שהתירו לשקר מפני הצורך. גם כדי לא לפגוע באחרים התירו לשקר, סוגיה שאני כל כך אוהב אותה, סנהדרין י' א' עמוד א'. הגמרא אומרת שמה, יתיב רבי וקדריש, רבי ישב ונתן דרשה, והריח ריח של שום. ולא יכל לסבול, אז לשום היה ריח. היום השום אין לו שום ריח, אין לו שום סגולות. כל השומים היום פלסטיק, גוש קטיף, כלום, שום כלום. במבה, אתה אוכל במבה ושום אותו דבר, אין חריפות. גם השומים שמוכרים אותם בערך בפסח, תטריים האלה. היה אחד פעם, ערבי, ראיתי אותו קושר את השום, אמרתי לו, יא, איזה מהירות אתה קושר את זה. הוא אומר, עוד מהבטן של אמא שלי לימדו אותה לקשור את השום. אמרתי לו, השתבח שמו, אני מהבטן של אמא שלי, לימדו אותי את כל התורה כולה, ואותך לימדו לקשור את השום. תקשור, תקשור. נו. אומרת הגמרא, רבי ריח ריח של שום, לא יכל היה לסבול את הריח של שום. באמצע השיעור, באמצע השיעור, יש כאלה אנשים, הלאיסטר. לא רק שום אכל, גם בצל אדום. בלי רחמים. הרב, תברך אותי. אני באותו רגע כבר קיבלתי את הסחחורת, כבר נפלתי. מה, רחמיו על כל מעשיו, תשתמש בספרי, מייפה, משהו, קנומיקה, חמצן, משהו, חומץ, לא יודע מה. סנט מוריס, מינימום. איך אתה מעיז? מה, זה לא בן אדם לחברו? יש כאלה אנשים, הוא ודאודורנט, ברוגז. והריחות... אתה במיוחד בשבת, אך כולם מריצות של השבת, אתה בא עושה לך דוד ופתאום מגיע לך איזה גל כזה של צונמי, של, או, או, של חילבה, או אמבה, יותר גרוע מזה. מה תעשה? זה מצוות עשה דאורייתא, מה ואהבת לרעך כמוך? ואהבת לרעך כמוך.
לא מבין את האנשים האלה. אמר, מי שאכל שום יקום וייצא. באמצע השיעור. עמד רבי חייא ויצא. עמדו כל התלמידים ויצאו. בשחר מצאו רבי שמעון, הבן של רבי, ואמר לרבי חייא, אתה הוא שציערת לאבא? אתה לא יודע שאבא שונא שום. למה אכלת שום? אמר לו, תאמין לי, אני אוכל שום. חלילה כזאת, לא תהיה כזאת בישראל, אני בכלל לא אוהב שום. אמר לו, אז למה יצאת? אמר לו, לבייש את מי שאכלת שום. אומרת, כמה, מאיפה למד את זה רבי חייא? מרבי מאיר. ברבי מאיר תניה, מעשה באישה אחת שנכנסה לבית המדרש, ואמרה, אחד מכם קידשני אתמול בביאה. אדם מכוער, שחזל אסרו לקדש בביאה, והוא קידש בביאה, ושאלה אותו, איפה אתה לומד? אמר לה, בבית מדרש של רבי מאיר. אומרת הגמרא, נכנסה לבית מדרש, ואמרה, אני לא יודעת, מישהו קידש אותי אתמול בביאה, היה שתי עדים, ראו אותנו נכנסים לחדר, עשה את המעשה וקידש אותי, ואני לא יודעת מי זה. אומרת הגמרא, כתב רבי מאיר גט קריטות לאותה אישה, עמדו כל התלמידים וכתבו גט קריטות לאותה אישה. למה לא לבייש את מי שבאמת קידש אותה בביאה? ורבי מאיר מאיפה למד את זה? משמואל הקטן. מה היה עם שמואל? אין מקדשים את החודש, אלא מזומנים בלבד. ושמואל, נכנסו שם יותר מהמזומנים. עמד רבן גמליאל אמר, מי שעלה בלא ברשות שיצא. עמד שמואל הקטן ויצא. שאל אותו רבן, אומרת הגמרא, זה הוא לא שאל אותו, דווקא שמואל הוזמן, רק לא רצה לבייש את מי שלא הוזמן, אז הוא יצא לבחוץ. אתה רואה שמותר לשנות, אבל כאן זה לא, לא דיברו. זה מותר לשנות מפני לא להעליב, אבל אף אחד לא דיבר. לא במקרה עם השום שיצא רבי חייא, לא במקרה עם הגט שכולם כתבו גיטים, ולא במקרה עם השמואל הקטן שיצא כדי לא להבליב את מה שלא היה מוזמן. לא דיבור, לא היה שם דיבור. אז קשה להבין מכאן שמותר לשנות מפני השלום בדיבור. אולי היה מותר לשנות מפני השלום בלי לדבר. הבנת למה אני מדבר? יופי. יש חז"ל בבבא מציעא כ"ג עמוד ב', מפני ענווה, שואלים אותך, סיימת את המסכת הזאת? אתה צריך להגיד, לא סיימתי. יש כאלה, הוא לא רוצה להגיד סיימתי, הוא גם לא רוצה להגיד לא סיימתי, כי הוא רוצה שתדע שהוא סיים. אז הוא עושה לך... מה אתה מאבאב? מה אתה מאבאב? חז"ל אמרו, בעני תלת מילי, עבדי רבנן דמישלי במילה היום. מסכת פרויה והושפיזה. מסכת, תגיד, לא למדתי. כל שכן הם מכבדים אותך, כאילו סיימת שתיים וסיימת רק אחד. אני אף פעם לא הבנתי. יש גמרא, גמרא אומרת שרוצח שרצח לעיר מקלט, צריך לומר רוצח אני, אל תכבדו אותי, אני רוצח. ובאותה גמרא בירושלמי כתוב, שמי שמכבדים אותו כאילו למד שתי מסכתות, צריך להגיד, אני למדתי מסכת אחת, אל תכבדו אותי כאילו למדתי שתיים. לא הבנתי, איך מכבדים מי שגמר שתי מסכתות ומי שגמר אחד? מה, מביאים לו שתי כוסות מים? לא, איך מכבדים? אז יכול להיות שלפני שמציגים אותו, הגאון הגדול סיים את השס, מעוז ומגדול, עוד, היום, עוד הם יכתבו לך, תגיד עליי מעוז ומגדול, תגיד עליי. אמר לי אחד ממוסיוף, הוא אומר, שהיה איזה רב אחד שהקפיד למה לא כתבתם הגאון הגדול, כשפרסמתם אותי. ואז הוא אומר לי, מאז את כל הרבנים אנחנו כותבים הגאון הגדול, הגאון הגדול, הגאון הגדול, כולם הגאונים הגדולים. למה שלא יקנה מרן? כולם גם מרן. אתה מבין? אני לא הבנתי איך מכבדים, קמים פעמיים למישהו, אז יכול להיות שההבדל, הגאון הגדול שסיים את כל השס, אז הוא צריך לעלות לבמה, להגיד, שמעו רבותיי, לא סיימתי את כל השס, סיימתי חצי שס. זה יכול להיות. אבל איך יכבדו אותו, כאילו הוא סיים שתי מסכתות? אני לא יודע. נו, וחז"ל אומרים, מסכת הפוריה, אם הוא תמה, היה אתמול עם אשתו, או שיצא ממנו קרי, והלך לטבול במקווה, ובאים ושואלים אותו, למה איחרת היום בבית מדרש? הוא לא צריך להגיד שהוא היה אתמול עם אשתו. מה? אבל תדבר אמת? לא. כבוד הבריות. איפה? למה לא היית? פקקים. פקקים. מדינה הזאת נמאס ממנה. פקקים. ושפיזה, מישהו אומר לך, איך היה האוכל אצל פלוני? אתה צריך להגיד, היה טעים מאוד. אבל לא להתחיל להעלל אותו יותר מדי, כדי שלא ידבקו אנשים על דלתותיו. רבותיי, מכל מקום, מה למדנו מכאן? שמותר לשנות מפני האמת לצורך. חזאי, היה להם מאוד קשה לומר מותר לשקר. לצורך. לא אמרו לשקר. גם הלכו לך בין הטיפות ואמרו לשנות. יש גמרא בנדרים דף נ' עמוד א'.
רבי עקיבא קידש את ביתו של כלבה סבוע שהיה עשיר גדול, כל הנכנס לבית שלו ככלב יוצא סבע. שמע כלבה סבוע, התחתנתי עם העם הארץ הזה, מדיר אותך מכל הנכסים. בימות החורף היו ישנים בין התבן, כי לא היה להם קרים וקסטות, או חציר, אוכל של בהמות, והיו ישנים. אבא כמן כתלתיו נמין מזיה, אמר לה, יאב עלי רמנה לך ירושלים דדאבה. היה מוריד את מהשיער שלה, היה מוציא לה את הקש, והיה אומר, אהובתי יקירתי, אם היה לי כסף הייתי קונה לך תכשיט של ירושלים מזהב. אתה אליהו עיד מלאון כאנשה וקקריה הבאבא. היה ירושלים נדמה להם כמו בן אדם ודפק על הדלת. אהבו לי פורטה דטיבנה, תעשו לי טובה, תביאו לי קצת תבן לחמם את הבית. דילדת איתתאי ולט לי מדעם לאוגנה. יש אשתי ילדה ואין לי שום דבר לחמם את הבית. הסתכל רבי עקיבא על אשתו, אמר לה, תראי, זה יכול להיות יותר גרוע. לנו אין קרים וקסטות. הוא אפילו תבן לחמם את הבית לתינוק שלו אין לו. ואני שואל, איך הותר לאליהו הנביא לשקר? הוא מלאך, אין לו אישה, לא נולד לו כלום, איך מותר לשקר? להחיות לב נתקעים. אז למה לא יהיה מותר לשקר להורים האלה ולהגיד להם, תשמעו, הבן שלכם בא בחלום, להחיות לב נתקעים? כי אמרת שלצורך מותר, בפרט אם הם לא אוכלים כמו שצריך, אם הם לא יושנים כמו צריך, אם הם כדורים כל היום, אם הם ויתרו על החיים, מה הבעיה? אז נכון שיש לנו ספר רשבץ וספר עוד פעם העין הרע שאתם עושים עליי, עוד פעם ספר חרדים רבי אלעזר אסקרי, שהם סוברים שלא לשקר מחוץ לבדין אסור, אבל גם הם מודים שלצורך מותר. אז יש לך פה ספק ספקה? בוא נגיד שבאמת רק בבדין, כמו רוב הראשונים שסוברים, אז מותר להגיד להם הבן בחלום. וגם אם נאמר כמו אלה שסוברים שאסור אפילו שלא בבדין, גם אלה מותירים לי שלצורך מותר. אז כאן זה לצורך? בטח, להחיות לב נתקעים, כמו אליהו הנביא שחיה לב נתקעים. ולכן נראה לי בפשטות שמותר לשקר להורים האלה ולהגיד להם שהבן בא בחלום. שוט מרכבות ארגמן חלק ג' יורד הסימן חף זין, שם הבאתי את כל הפלפול הזה והערכתי בו הרבה מאוד. כדאי מאוד לראות את זה שם, ואי אפשר לסיים שיעור הזה בלי להזכיר את החתם סופר. שוט חתם סופר חלק ו' סימן נ"ט הזהיר את אחד מתלמידיו לברוח משקרנים. אני רוצה לקרוא את הלשון של החתם סופר ולסיים. ולא זהו בלבד עמי הארץ שקרנים, אלא גם לומדי תורה ואפילו רבנים. כל שאין דובר אמת בלבבו ולא היושר והצדק מרכבו, הרחק דרכך ממנו, עשה רגליך מנתיבתו. אם אתה תמצא כאלה שהם שקרנים ורבנים, אפילו עם כובעים ועם חולצות לבנות, אבל הוא משקר והוא מרמה כדי להכניס אותו למנוי, כדי להכניס אותו לתפקיד, שררה, עניינים, דיינו, הכל ככה, בלי אמת ישרה, אומר החתם סופר, תברח ממנו. כי הדבר העיקרי, דובר אמת בלבבו, שיושר, יהיה אדם ישר ונקי. אז תראה, גם שמצאנו איזה דרכים לפלפל בזה, ועכשיו יגיד לך, כן, אבל זה לצורך. מה צורך? שלא יעמידו את ההוא שהוא עם הארץ. אז הנה, אז עשית חכי בלש מכל התורה כולה. אז צריך מאוד להיזהר, ולדעת להיות מאוד סטרילי, ולפקוד להקדוש ברוך הוא, שלא יכשיל אותו חלילה במחשבות פיגול. יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה, זמן קריב ונאמר אמן.